תארו לעצמכם שאתם הולכים ברחוב מוכר, אבל לפתע שמים לב למשהו שלא ראיתם מעולם. דלת נסתרת בקיר. היא הייתה שם כל הזמן, אבל עד היום לא הבחנתם בה. משהו בתוככם יודע שאם רק תבחרו לפתוח אותה, משהו גדול עומד להשתנות. עכשיו תעצרו לרגע, כי מה אם הייתי אומר לכם שהדלת הזאת קיימת בתודעה שלכם, שהיא שם, מחכה שתגלו אותה, שתבחרו להיכנס דרכה ולגלות עולם חדש, עולם שבו אתם שולטים במציאות שלכם. היי, אני אסי בר, חוקר NLP, מאסטר וטריינר. היי, אני אסי בר, מאסטר וטריינר בשיטת ה-NLP, חוקר תודעה ויצירת מציאות כבר שנים רבות. לאורך הדרך חקרתי, בדקתי וניסיתי להבין איך אנשים יוצרים את חייהם. מדוע חלקם מגשימים חלומות ונוגעים בשפע, בזמן שאחרים תקועים שוב ושוב באותם דפוסים, באותן מגבלות פנימיות שלא מרפות. גיליתי אמת אחת ברורה. המציאות אינה אוסף של אירועים מקריים, היא תוצאה ישירה של מה שאנחנו חושבים, מרגישים ומשדרים לעולם, ושל הדרך שבה אנחנו מתקשרים עם עצמנו ועם אחרים. בקורס הזה אני הולך ללמד אתכם איך לקחת שליטה מלאה על התודעה שלכם ולתכנת מחדש את המציאות שלכם. כי אם יש משהו שלמדתי לאורך השנים, זה שאנחנו לא חיים בעולם, אנחנו יוצרים אותו. אנחנו יוצרים את המציאות שלנו. אז מה מחכה לכם כאן? כבר מהרגע הראשון תרגישו שהמוח שלכם מתחיל לפעול אחרת. אולי זאת תהיה תחושת ביטחון חדשה, אולי התלהבות בלתי מוסברת, אולי הבנה עמוקה שמשהו מתחיל להשתנות. מה שבטוח הוא שאתם עומדים ללמוד את הכלים החזקים ביותר לשינוי תודעתי, ליצירת מציאות ולהשפעה בין אישית. אתם תבינו איך המוח שלכם עובד וכיצד לתכנת אותו להצלחה במקום לכישלון. תגלו איך לשנות אמונות מגבילות ולהחליף אותן באמונות שמקדמות אתכם. תלמדו להשתמש בשפה היפנוטית כדי להשפיע על אנשים במודע ובתת מודע. תלמדו לזהות דפוסים נסתרים בתקשורת וליצור חיבור עמוק ואמיתי עם אחרים. תבינו איך להפוך כל מחשבה, כל רגש, לכלי שיכול לקדם אתכם קדימה במקום לעכב אתכם. תלמדו איך להכניס את עצמכם ואת הסובבים אתכם למצבי תודעה עוצמתיים. תבינו איך לעבוד עם הדמיון שלכם בצורה שתגרום לו לעבוד עבורכם ולא נגדכם. תלמדו איך לקרוא אנשים ברמה עמוקה ולדעת מה באמת מניע אותם, אפילו יותר טוב ממה שהם יודעים על עצמם. תשלטו בכלים מתקדמים של השפעה ושכנוע כדי לייצר את המציאות שאתם רוצים. אבל זה לא רק טכניקות, זה שינוי אמיתי. כי יצירת מציאות זה לא רק תהליך טכני, זו דרך חיים. ראיתי אנשים שלמדו טכניקות מדהימות, אבל לא יישמו אותם, כי משהו בפנים עדיין לא השתנה. ולכן כאן אנחנו לא רק לומדים איך לשנות מילים או דפוסים חיצוניים, אנחנו משנים את עצמנו מבפנים. אני רוצה לספר לכם על אדם שהכרתי, מישהו בדיוק כמוכם. הוא גדל עם מחשבות מגבילות, עם אמונות שגרמו לו להרגיש שהוא לא מספיק טוב, לא מספיק חכם, לא מספיק מצליח. כל פעם שהוא ניסה להתקדם, היה איזה קול קטן בראש שאמר לו, זה לא בשבילך, אתה לא יכול, זה מסוכן. ואז הוא גילה את הסודות שאני עומד ללמד אתכם. הוא החל לשים לב איך המילים שהוא אומר לעצמו מעצבות את חייו,
איך כל מחשבה יוצרת תגובה רגשית שמשפיעה על הפעולות שלו. איך הסביבה שלו מגיבה אליו בהתאם למה שהוא משדר. ואז הוא עשה שינוי אחד קטן, והעולם כולו השתנה עבורו. האדם הזה הוא אני. אז אם הייתי אומר לכם שאפשר לשנות חיים שלמים בעזרת שינוי תודעתי, הייתם מאמינים לי? ואם לא, הייתם מוכנים לפחות לנסות ולבדוק בעצמכם? אז השאלה האמיתית היא, האם אתם מוכנים? כי בין אם תבחרו להמשיך או לא, יש דבר אחד בטוח, אתם כבר יוצרים את המציאות שלכם. השאלה היא, האם אתם עושים את זה מתוך שליטה, או מתוך דפוסים ישנים שלא משרתים אתכם יותר? מה אם הייתי אומר לכם שהשינוי שאתם מחפשים, ההזדמנות שחלמתם עליה, השפע הגדול שאתם רוצים לחיות בתוכו, הוא כבר כאן. אולי אתם כבר מרגישים את זה, אולי משהו בתוככם כבר יודע שאתם במקום הנכון. וזה באמת נכון. כי מהרגע שתתחילו ללמוד איתי את הכלים שאני עומד לחשוף בפניכם, תבינו שהחיים שלכם עומדים להשתנות. לא בעתיד, לא מתישהו, אלא עכשיו. המציאות היא שלכם. התודעה היא שלכם. הגיע הזמן שתיצרו את המציאות בדרך שאתם באמת רוצים. אז בואו נתחיל.